בשלום עטרת בעלה גם ברינה ובצהולה תוך אמונה לים סגולה בואי בשלום בואי בשלום עטרת בעלה גם ברינה ובצהולה תוך אמונה לים סגולה בואי בשלום בואי תוך אמונה עם סגולה בואי כלה בואי תוך אמונה ים סגולה בואי כלה תוך אמונה ים סגולה בוקר טוב לכולם. השיעור לעילוי נשמתו של מרדכי יחיא. כל עם ישראל שמחים או עצובים? פרצוף חמוד, מה עשו להם? אוי אוי אוי. בוקר טוב לכל אלה שומעים את השיעור עכשיו בשידור חי, היהודים וכל מי שנמצא בתלמים בית הכנסת וכל מי שיראה את השיעור אחר כך, שיהיה לו ברכה והצלחה, חיים טובים, בריאות טובה, יתחבר לתמימות, יתחבר ליושר, לאמת, יברח ממס שפתיים, מהשחקנים, מהמזויפים, שיראה את האמת של העולם, שידבק כבורא עולם. השיעור לעילוי נשמתו של מרדכי יחיא. ונמשיך לדבר. בורא עולם, אבא שבשמיים, אומר ליהודים, למה אתם מפחדים? לממשלת ישראל, למה אתם עושים חשבון לאיזה ארץ בעולם? כאילו אתם לא יהודים ואין בורא עולם לעולם הזה ומנהיג אותו? כאילו אתם עוד מדינה בעולם? עוד איזה ארץ, עוד איזה מדינה באיזה מקום סתם מיותרת? לכם יש אבא ואמא, זה בורא עולם. אז מה לכם לפחד? ומה לכם לחשוש מכל ארץ ומדינה בעולם? ולמה לפחד מהחרם ולהיות בלחץ ומתח? יש את הערב רב מפריע ויש את השדים יהודיים מפריעים בתוך מדינת ישראל. יודע את זה בורא עולם. בכל זאת בורא עולם רוצה שנאמין בו ונלך בדרך הטובה שלו. ונהיה עם פנים מחייכות ושמחות. ולא נהיה עם פנים חמוצות וכולם כאילו אשמים ורק אתה צדיק. מה רע לחייך? מה זה עולה כסף? מה? אם תחייך אז מה? יתנו לך מכות? כשאדם מחייך הוא מכוער? הוא לא מכוער. כשאדם עצוב הוא פרצוף חמוץ אז הוא מכוער, אז הוא לא יפה. מה רע לחייך? בורא עולם נתן חיוך כדי שהלבבות יתחברו והחומה תצא בין היהודים ליהודי בדרך הטהורה והקדושה. כשאדם עושה פרצוף חמוץ כולם אומרים איך הוא מכוער, איך הוא נראה, איך הוא מבהיר, איזה פרצוף יש. כשאדם מחייך כולם אוהבים אותו. כשאדם בא לאיזה מקום מחייך, יש מישהו שעושה לו פרצוף, כולם מחייכים, מדליק אותם, מחייך, שמחים. פותח את הלבבות שבא בן אדם פרצוף חמוץ, כאילו כל הצרות שיש לו זה בגללכם ולא בגלל הוא צדיק, הוא לא עשה כלום, אתם אשמים כולם. אז זה לא יפה, לבוא למקום ציבורי ולבית למקום עם פרצוף חמוץ. וגם שאין לך כסף זה אתה אשם, וגם שאתה חולה אתה אשם, וגם שמה שלך בעולם זה אתה אשם.
אתה אשם בכל, אז מה אתה אשם? כאילו, הקדוש ברוך הוא אשם? זה, גם שיש בעיות, צריך לחייך. זה לא חייך לשחוק או כל מיני דברים של גסויות, לכלוכים, חס ושלום. לב נקי, נעים. לא לנעל בתוך עצמך, כי אתה ננעל ונהיה עצוב, סטרחה בתוך הגוף שלך. זה החיים. אומת עם ישראל יחייכו כל הזמן. אז הרבה אנשים אומרים, למה החברה הזאת פשטה רגל? ולמה זה פשטה יד? ולמה אין עבודה? ולמה כל זה? דיברו על זה לפני כמה זמן, שאמרו שכל החברות שהם גונבים בתוך עצמם, ברמאים, ונאכלים, ושוחדים, ואוכלים את חיים החשבון גב של אחרים, החברה תיפול ותפשוט רגל, לבוא יותר טוב ממנה לנהל אותה. והחברות האלה שלא יתנו מעשר ולא יתנו צדקות יפלו, יתרסקו. וכל החברות האלה שעושים הרבה כסף ולא נותנים מעשרות לנזקקים ולאברכים ולתורה ולמקוואות ולבתי כנסת ובישיבות, יפלו ויתרסקו ויבוא חדש מקומם. לא רק זה, גם יכנסו לבית סוהר ויאשימו אותם כתב אישום, וגנבים ורמאים ונוכלים, אחד אחרי שני, 2, 2 או 4, 4, זה לא משנה. כל יום מגלים את הצבא הלבן, צבא השחור, גנבים, סוטים, נואפים, רמאים, נוכלים. כל היום, כל רגע, כל שנייה. יש כאלה בגלוי בתקשורת, ויש כאלה מקבלים את המכה שלהם מתחת לטבור, בבטן, בעצמות, בגוף, יושבים בכך לא יכולים לזוז. אנחנו מה עשינו, ולמה עשינו, ולמה אשמים אותנו, כולם פתאום נהיו צדיקי הדור. אז הקדוש ברוך הוא עושה את כל זה כי מנקה ומזכך את העם ישראל. אנשים חשבו, כשאמרו להם פעם להכין בגדים לכבודו של מלך המשיח, התכוונו מהשמיים לזרוק את הבגדים הצוהים, את המלכלוך שיש בכם, שבבני אדם, ותקן את מידותיהם ולהיות מידות טובות כדי לקבל בני משיח. משיח לא עובדים עליו עם הבגדים. בגדים לא עושים כלום, בגדים בוגדים בך ובכל בן אדם אחר. ואתה חושבים אנשים, בגדים, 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 בוגדים, בגדים. זה מי שיש בגדים וחליפה ועניבה וכובע, והוא יהיה פיות וזקן ושמלות, זה מתאים להיות לפגוש במלך המשיח כי הוא בהם בגדים. אז גם כל אחד יקנה בגדים ויעשה עוונות כל היום מתחת לבגדים. אז בורא עולם אומר להם, נתכונן, נתקן את מידותיכם. זה כתוב בעלון השבת. אני אקרא את זה יפה, יותר טוב. כי ככה הגויים יודעים שמשיח פועל, עובד ושומר על היהודים בארץ ישראל. יהודים בישראל הם עם קשי עורף, רוצים להיות בעיניים. בורא עולם הוא רוצה שיזעקו אליו ויבקשו שימליך את מלך המשיח. רק בורא עולם יכול להמליך את מלך המשיח. אף אדם לא יכול להמליך את מלך המשיח. תקשיבו טוב, בורא עולם יביא את עם ישראל למצב שיגידו פה אחד נעשה ונשמע. כל היהודים כולם להתכונן לבואו של משיח, להיות בעזרת השם מוכנים, נקיים, טהורים במידות ומעשים טובים בדרך ארץ, ולחזור בתשובה שלמה ולקיים את 10 הדיברות. זה נקראים יהודים כדי להתכונן לבואו של משיח, שבעזרת השם נהיה ראויים לקבל פני משיח. אמן. זה כתוב פה במסר. המאמין מאמין, הלא מאמין לא ישארו את ציפורניים בסוף, יאכל את כולם. אז אנחנו נהיה רציניים ונתחיל להבין מה זה לקנות בגדים. זה טוב, זה לא אמור צריך אדם לא לקנות בגדים, לקנות בגדים, אבל הבגד בוגד באדם. הבגד זה לא שאתה, זה חותם שאתה צדיק הדור, או שאתה מעלה מצוות כרימון, או שאתה בגלל הבגדים. בגדים זה טוב ללבוש בגדים בצניעות, בגדים יפים, לבית הכנסת, לבית,
מה לאדם בגדים, לבהמות אין להם בגדים. יש כאלה מדינות שלובשים בגדים לבהמות שלהם גם. לא יודע מה הסיבה. עושים לה גם חיתולים. אבל בגדים לבהמות. אנחנו בני אדם, אם אנחנו נהיה בלי בגדים, אנחנו נהיה מגעילים. נהיה ממש סלידה מבן אדם ללא בגדים. יודעים לבהמה, להיות כמו בהמה. אז תלך על ארבע, בתוך העשבים ובקודשים, ותשם ברפת, ובדיר. אנחנו בני הקדוש ברוך הוא, אנחנו בני יהודים, בני אדם, יש לנו נשמה ברוח. כשאדם מסתכל על הפנים של האדם ומדבר איתו, עולה לעולם הרוח. כשמסתכל לו מתחת לסנטר כלפי מטה, מתחיל להיות בהמתי, מתחיל להיות טיפש, מתחיל להיות כזה שיכור, חסר שכל. זה כן מתחתנים וכן מצווה להתחתן וכן חייבים להתחתן. כל אחד בסתרי סתרים עם בת זוגתו, ולא צריכים להעלות את הגוף של הבן אדם ברחובות ובכל מקומות ובים. אז שואלים כולם, למה הקדוש ברוך הוא שונא זימה? למה? כי הנחש הקדמוני הרס לו את חווה ואת אדם הראשון. ועד היום הזה מיליוני אנשים, מיליארדים אנשים בורחים וצועקים מייסורים קשים עד הרגע הזה. נקראים בגזרים. במקום לחיות כמו מלכים, כמו אדם הראשון לפני החטא, מיליארדים של בני אדם סובלים וסובלים, מתים וסובלים וסובלים, מחלות וצרות, ועובדים קשה ביותר, וכאבים ועצמות וראש ובטן, כל היום כואבים, כל היום בורחים, כל היום ייסורים, יוצאים בחוץ, זה הכל הצגה. בתוך חדרים בורחים וצועקים כל היום, הילדים, השכנים, האישה, הבעל, פה, כסף, בנק, בלגן, כאבים, רגליים, כל היום סובלים. כל זה בגלל הנחש, אז כולם יגידו, אז מה נתן לו להפריע הנחש לאדם הראשון וחווה? נחזור לפני מיליון שנה. נתן בורא עולם לאדם הראשון וחווה בחירה חופשית. לפני זה היו מלאכים בנשמות ורוחות בשמיים. בורא עולם ברא עצמות ובשר והכניס ברוח ונשמה משמיים לארץ. בגלל זה כשאדם מת זורקים אותו באדמה ודוחלים אותו תולעים ואלה המשכים. ליהודים יש המשך נשמה ורוח, חוזרים מאיפה שהם באו. לגויים, לבהמות, לחתולים, האדמה לוקחת אותם. זהו, אין להם המשכיות. אני הביא נשמות ורוח מלמעלה והכניס בתוך האדם היהודי בעולם הזה. ורצה הקדוש ברוך הוא שהבשר באדם הזה יתנהג כמו מלאכים, ולא כמו גויים, ולא כמו בעלי חיים. אז הנשים האלה חס ושלום שהולכות בלבוש לא צנוע, אז הם מפעילים, נותנים כוח לנחש. בורא עולם מצד אחד מחזיר בתשובה של האנשים, מצד שני הנשים או בחורות או נערות משנה מהם הולכות בבגדים לא נעימים, אז הם מביאים את הנחש עוד פעם לעולם, בונים את הנחש מחדש. צד אחד מתפללים הורגים אותו, צד אחד נשים עוררים אותו בחזרה. אז בגלל זה בורא עולם שונא זימה, כי מחזירים את העולם אחורה לנחש הקדמונים, שהטיל את הזוהמת הנחש, שהטיל בחווה ברחם. בגלל זה יש לי ישר נידה, בגלל הנחש הקדמונים. האישה נולדה בלי נידה, והאדם הראשון נולד בלי עורלה. רגיל, עורלה באה אחרי חטא של חווה עם הנחש, ושהייתה בייה של האדם עם אשתו, היא קיבלה נידה ברחם, והוא קיבל עורלה. ועד היום הזה עושים ברית, ושומעים נידה. נידה זה הדבר הכי קשה בעולם, והכי טמא בעולם, והכי הורג את הבני אדם, והורס את הבן אדם, והורס את האישה, והורס את הבא, והורס את כל העולם, את הילדים. זה הכל הנחש הקדמונים. אז הרבה חושבים שהקדוש ברוך הוא לא רואה, או שהוא לא נמצא. בורא עולם לא סתם מביא קשישים לחופי ישראל. זה רק אחד פה, אמרו זה טעד, בבל לו הרדאר בראש, נפל באיזה חוף. בנהריה בתל אביב זה נפלו, בבל להם אנטנת בבל להם. איזה שכל יש לאנשים, מה חושבים? אדם קיבל מכה ברגל, אומר זה בגלל
לקחו אותו בעין הרע. לא, הוא צדיק. סתם קיבלו מכה ברגל. בורא עולם זורק, מזהיר בכלום. זורק, קריש פה, קריש שם, אומרים, תראו, קרישים. כולם יגידו, טעות אנוש, זה הים, האנטנה של הקריש, התבלבל לו האנטנה והוא התבלבל, והוא רוצה להתאבד. למה רוצה להתאבד? כי עזבו אותו החברים שלו. כי הוא אין לו מה לאכול, הוא רוצה להתאבד. זה בורא עולם, אומר לאנשים, תזהרו. אני אביא לכם קרישים בקיץ הקרוב. ואני אביא לכם מדוזות שלא רואים אותם. אם לא תעשו חוף נפרד, נשים לבד וגברים לבד, אני אביא לכם דברים קשים, וככה זה יהיה, וזה מוקלט, ותראו מה שיקרה, אם לא יעשו תיקון. וכמה זה יפה ונוח, וכמה זה יפה ללכת לים, ים זה מלאך קדוש, ללכת לים לטבול, ליהנות מהים, מהבריאה המיוחדת, המים, מהאדמה, רוח ואש, דברים מיוחדים, להיות נפרד, יותר נוח, יותר כבוד, יותר יפה. מה צריך כל פעם להסתכל אחורה, קדימה יראה אותך כאילו אתה מלך העולם, כולם רואים אותך. מה רואים אותך? גם העטור רואים אותו, והציפור והכלב. אנשים רוצים גאווה ופרסום, וזה קובר אותם לפח בסופו של דבר, הגאווה. תיקח את האדם לבור. תזכרו, זה מוקלט, ושנה שתבוא הם לא יעשו הפרדה בחופים, יהיה להם מדוזות שלא רואים אותם, מורעלים, ויעשה להם גוויות ברגליים שאף משחה בעולם לא תעזור להם. יהיה להם פצעים ברגליים שיתביישו מעצמם בתוך עצמם. לא יצאו מהבית, הולכים עם שמאלות עד כפות הרגליים. והולכים עם שמאלות שמתגרדות באדמה גם. והולכים עם שרבולים עד לכסות גם את הידיים, כי יהיה להם בעיה גם בידיים. זה הולך לקרות, זה מוקלט, זה לא כללה חס ושלום. זה אני אומר שיזהרו לפני שזה יקרה. אז מה, הקדוש ברוך הוא מביא קרישים לחופים של ישראל כדי מה? כדי לטעו בדרך? להזהיר את היהודים לא להתערבב. חכמים, למה אנחנו מתחתנים? למה יש ילדים חולים? למה יש לנו צרות? כי מרגיזים את ריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא שונא זימה, כי הורסים לו את העולם, מחזירים אותו אחורה. כל פעם שאישה תתנהג, בחורה תתנהג כמו נחש כזה בתולה עם הגוף, מביאה את הנחש השטן בתוך הגוף ומעורר את הגברים להסתכל עליה, ואחר כך היא מחטיאה אותם. אחר שהם חוטאים זה הרי בטלה, מייצרים שחידים ורוחות מדבר קדוש, ואחר כך היא תשלם למעלה גיהנום כף הקרע, ובחיים האלה צרות צרות. אחר כך תגיד למה, מה קרה, למה קורה ככה, מה יש עוד פשוט עוד למה? חוטא ומחטיאה אין לו חלק לעולם הבא, ולא בעולם הזה. אנחנו משלם. אז בשביל מה אנשים יסבלו? למה לסבול? למה לחיות בסבל? למה איסורים? שב בשקט, תאכל את הפינה שלך, את האוכל שלך, לך תעבוד ביושר, אל תגנוב את אף אחד, אל תרמה את אף אחד, אל תעשה ככה. בורא עולם חותך בבשר החי בתוך היהודים, כדי להגיד להם, יהודים, תסתכלו מה קורה, אם אתם תזהרו מהערבים מכל מקום שנמצאים. לפקוח עיניים, מזהר. לא להיכנס לאפתיות, לא התבוללות. לזה בורא עולם קורה מה שקורה. סודנים בתל אביב, עשו להם שם שכונת סודנים. תל סודנים עשו, יש תל אביב, יש עכשיו תל סודנים. צריכים לקחת אותם משם עם החוק, לגרש אותם מישראל. והאיחוד האירופי נותן כסף שילמדו אותם בבתי ספר ויחנכו אותם כדי להגדיל את הרוע במדינת ישראל. זה הסטרא אחרא בכבודה בעצמה לבנה המזויפת. מביאים כספים פה כדי שיתמלאו הרבה, כדי שלמחוק חס ושלום מדינת ישראל ולערבב את כל היהודים האזרחים והטהורים בני אלוקים חיים, לערבב אותם עם הטומאה, עם הלכלוך, עם הגויים, התבוללות, להרוס את עם ישראל. סמים תן להם חינם, שתייה חריפה חינם,
הימורים חינם, תהרוס אותם. וההורים חיים באיזה אשליה, בן שלי צדיק הדור, מה אני ארגיז אותו, לא חשוב שיהנה, מה יהנה? בסוף תחפש איפה נמצא, בגמילה. וזה אנשים לא יודעים את זה, הם חיים באיזה אשליה שהכל טוב. לא לבוא לטענות לבורא עולם. אז זה השוק האירופי, השוק האיחוד האירופי, מביאים הרבה כספים לארץ כדי שהסודנים והטרטים, קוראים להם אריאטרים, לא משנה, זה לא משנה, שהם באים מאפריקה להרוס מדינת ישראל. עשו גדר כמו שצריך, וברוך השם משרד הביטחון ושב"כ מוסד ראו ברוח הקודש שהולך להיות שם פיצוץ מול ירדן, יש שם 4-5 מיליון פליטים, אז התחילו לעשות גדר ברוך השם בבקעת הירדן. שמעתם על זה? שב"כ יש רוח הקודש והמוסד גם הכינו תרופה למכה, לא כמו במדבר סיני שעד שבאו פה אלפים עשו גדר. כל הכבוד, זה הקדוש ברוך הוא נתן להם חוכמה בינה ודעת, עשו. אנחנו כלום, נכון? אנשים פה כלום, הכל מהשם מתחיל מהשם הכל ונגמר מהשם. אנחנו יכולים רק להיות איזה בובה או שסתם מדמיינים. זה המצב, צריכים להתעורר. לא יכולים האדם להיות ככה בדים, ככה להגיד הכל, לחיות באיזה חיים כאלה. אז הוא רוצה להיות בזמן המלכת מלך המשיח, בזמן הקרוב ביותר. אז זה לא בגדים חיצוניים, גם זה צריך. אבל הבגדים הפנימיים, הלב. ואני אפרט מה זה הלב. מה זה תפילה של הלב. מה זה הקדוש, תקשיבו טוב, תפסידו דברים טובים. בורא עולם ברא את האדם, הביא לו רוח משמיים, הביא לו אש משמיים, הביא לו מים משמיים, הביא לו אדמה משמיים. אמנם האדמה פה, אנחנו בנויים מאדמה. אש זה החום בגוף, האדמה זה הבשר, והאש זה החום בגוף, האנרגיה, חשמל, והרוח שנושמים, הנשמה, והמים זה הנוזל בתוך הגוף שלנו, הדם שזורם בתוך הגוף, הנוזלים ומזיעים ואוכלים שותים. תקשיבו טוב, האדם, כל זה בא משמיים, מהפרצופים בשמיים. נשמה, רוח, אדמה, עפר, רוח, אש, הכל זה בא משמיים בגוף האדם. וגם מהארץ. מה זה תפילה מהלב? מה זה לעשות עוגה מהלב? מה זה לעבוד מכל הלב? מה זה לעזור מכל הלב? חוץ מהיושר והאמת. מה זה? למה אסור עצלן? למה כל הפדים והעצלנים בסוף נופלים לפח? למה המסכנים האלה עושים טובה שקיים בבוקר לחיות או ללכת עושים טובה שמזזים אותם בכלל? למה צריך לקום בבוקר כמו נמר, כמו אריה, כמו בחיה לבוא בית הכנסת? דוגמה. לבוא לאט לאט, למה תתעורר כמו נמר ואריה? למה לא תתעורר כמו... יש בעל חיים קוראים לו עצלן. עצלן, לאט לאט. למה כמו אריה? כי אריה בשנייה אחת מתעורר ושואג, גם באמצע השינה. שאדם עושה מצווה מכל הלב, הכוונה עם חשק ורצון ומרץ ושמח בה, זה נקרא שלימות. מה הכוונה שלימות? תקשיבו טוב. זה נקרא אש, רוח, אדמה ומים. 4 מרכיבים האלה עובדים איתך ביחד לעשות רצון השם. כש4 אלה מרכיבים עובדים ביחד, נשמע תפילתך ואתה נשמע בשמיים. כי 4 מרכיבים שהרכיבו את העולם כולו, אתה משתמש בהם לבקש מבורא עולם מה שאתה רוצה לבקש. אבל אם אחד מבקש בגלל אינטרס, בגלל הגוף או הכסף,
רוח נשמה ורוח ויש לא פעולה. זה אינטרס. אם אדם מתגאה על חשבון עצמו שהוא גאוותן, אז לא משתמש עם הכוחות שנתן לו הקדוש ברוך הוא רוח נשמה ורוח ואש. תפילה מעומקי הלב זה הכוונה מאש, מים ורוח ואדמה, הכל מעורב בארבעתם מרכיבים של אדם ביחד מעורבים, ונשמה שבאה מפרצופים מהשמיים, ונשמה חלק מאלוקה מלמעלה, ביחד כולם מלוכדים מאוחדים אחד. אתה תתפלל לבורא עולם. גרמו אמרו לב, לא אמרו רק רגל, לא אמרו עין. לב, כל האיברים, כל הוורידים העורקים יוצאים מהלב לכל מכף רגל עד ראש. כל הגוף של אדם מחובר ללב. לא יכול לגדל ריאות, לא. הוא כבד, לא, ללב. לב עובד כל הזמן. דפיקות לב, מנוע קבוע. כבד לא עובד כל הזמן רק אם הוא אוכל. או שהוא אומר שככה, אדם עובר, ריאות, אתה נושם. אתה מפסיק לנשום, אתה עוצר את הנשימה, יעצרו. הלב אתה לא יכול להגיד, תעצור. הוא לא ישאל אותך, הוא לא עוצר. אתה יכול להגיד למוח, תחשוב, הוא יחשוב כל הזמן. זה הלב בגוף האדם, לא יעצור לעולם, והמוח לא יעצור, כי הנשמה זה ברוח, אתה יכול לשלוט ברוח. כל הזמן מכילה את המוח, מה לדבר, מה לעשות. הבשר באדם זה בשר, זה לא רוח, זה לא הוא יודע חכם, זה מוח חכם. אין לו שום מוח חכם. בשר זה חכם, באמת. הרגל שלי חכמה, הכתף חכם, המוח, הבשר זה חכם, לא המוח חכם, כלום. יש לאדם רוח חוכמה, רוח בינה, רוח גבורה ועצה, רוח הקודש. לגויים יש להם הסטרא אחרא, בכוח התאומה יש להם את הכוח הזה. ומלמעלה הקדוש ברוך הוא שומר מגן עם ישראל, מגן עליהם בכל גבולות ישראל. הוא אומר ליהודים, בואו אליי יהודים יקרים, תתכוננו לי בואו של משיח, אל תספרו סיפורים. כוח התאומה מפריע בעולם, בסוף הטהרה תנצח. תקשיבו טוב, כל פעם קם איזה מישהו, בא מחול, בא מאילת, בא ממטולה, בא מנהריה, בא מצפת, או בא מירושלים, או בא מתל אביב. פתאום יש לו כוחות, פתאום הוא יודע, הכל שקרים, כוח הסטרא אחרא. ורודפים אחריהם דתיים, מסכנים, תמימים, חסי שכל. מדליק נרות, מדליק שיש עבוד, מדליק אדם מדליק. משגע את השכל. זה מהסטרא אחרא, רואים על הפנים, לא צריך להיות נביא בשביל זה. יודע, גם כן יודע. משקע על אנשים, מרמים את האנשים. שיתעוררו עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תבוא אליי, תעזוב אותך מכל אלה ששגעים לך את השכל. כמה כאלה נופלים ומתים? כל שבוע. פתאום עושים מדליקים נרות ועושים סיאנס, מדברים עם ארוחות רעות. ואומר לו דברים נכונים גם לאותו אדם, והוא חושב, זהו. ניסים ומופתים עושה. לא עושה כלום. זה באותו רגע, זה יחזור לך פי מטר גרוע. דבר שבא מקדושה מהקדוש ברוך הוא, אתה תתקן את המידות שלך, ותפסיק לגנוב ולרמות, תהיה בריא. מי ריבונו של עולם? לך בדרך היושר, תפסיק עם הזימה והלכלוך, עם הגאווה והשתלטנות. תפסיק את התרוע לילדים שלי, אני ארפא אותך, אעשה אותך מלך. עזבו אתכם מכל החשידים והרוחות האלה, כל פעם בא איזה מישהו שתגע את האנשים. יש ריבונו שלם בשמיים, יש תפילה, יש תהילים, לדבר איתו ישירות, לעזוב את כל אלה שרדוף אחריהם. מופתים ומופתים, איזה מופתים? בואו נחשוב לרגע. בורא עולם, לא נחשוב, נשתף אתכם איך זה עובד בשמיים. בורא עולם נותן חולי כלשהו למישהו. החולי בא מהשם. גם אם יגידו עין הרע, זה מהשם. לא שהוא לוקח בעין הרע. כשאתה עושה גאווה, ואתה לא בענווה, סטרא אחרא מותר לו להיכנס בך. כשאתה גונב, נואף, משקר, זומל, לכלוכים, סטרא אחרא להיכנס בך. אישון מבורא עולם, זה השוטר של העולם. עכשיו האדם בעולם הזה יהודי, יש לו בעיה בבית, יש לו בעיה עם עצמו.
כחולה כלשהו, מחלה כלשהו. יש סיבה לזה. סיבה מהקדוש ברוך הוא. שהוא צריך לפשפש במעשיו ולבדוק מה הטעות שעשה ולתקן את עצמו. עכשיו האדם הזה יש לו חולה כלשהו, או אין לו כסף, בעיה כלשהו, לאן הולך? לקלפים, לכוסות רוח של המתים, קפה, עוגות, וכל פעם קם איזה מישהו חלם חלומות, והולכים אליהם, גם הוא יודע, ועושה להם נרות, מדליק נרות. עם שמן זית משובח, מספר להם סיפורים, אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, תגידו, אתם טיפשים? והוא עושה להם ניסים ומופתים. אין דבר כזה. לא קיים דבר כזה בעולם שיעשו ניסים ומופתים. משיח לא עושה. ואם הוא עושה, אחד לא יודע. עושה משיח ניסים ומופתים, אבל לא רואים אותם ולא יודעים. עד שבוא היום, שידעו כולם. אז אנשים רוצים אחרי קפה ועוגות וקלפים ועתידות. במקום לחפש את הקדוש ברוך הוא ותקן את מידותיהם, מחפשים סטרה שיעזור להם לעקוף את הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, מה אתם עוקפים אותי? אני הביא לך מחלה ברגל ובגב ובבטן, כדי שאתה תאכל, לא תאכל בעלי חיים טרפים, כדי שאתה לא תעשה עצבים, כדי שתהיה בן אדם, תחזור בתשובה ותחזור אליי, ותלך איסורים. בגלל זה אני מייסר אותך, כי אני אוהב אותך שתבוא אליי. אז אתה עוקף אותי, והולך להסיט רח על העוגות ולקלפים, ולקפה ולעוגות, ולהסיט רח בכף יד, כף רגל וכף כף, והולך לעשות שטויות, וכל פעם כמה שעודק נרות, סיימת לדבר עם השחיתים ורוחות. ואנשים הולכים אחריו. זורקים כספים על כלום, על קבר, על תומה ולכלוך. פותח עיניים, שם כפפות, עושה שערות, גדל פאות, חליפות, ואנשים הולכים אחריו כאילו זה סטרה במלואה. לא רדוף אחרי דברים כאלה, אין ניסים בעולם הזה דרך סטרה אחריו. אפילו שהסטרה יבריא אותך, אתה תקלקל פי מיליון אחר כך תהיה חולה. בורא עולם, נקשיב טוב, תקשיבו טוב, בורא נתן לחולה למישהו. בעיה בכסף, בעיה בכל דבר שנותן לו אותו. בורא עולם יותר קשה לו, לא קשה לו חס ושלום אומרים. בורא עולם מתאמץ, הוא לא עובד, מזיזים אותו עם התוכניות שלו בעולם. כמו לעשות ממזר דוגמה. הקדוש ברוך הוא עובד ופועל 24 שעות על כדור הארץ. והקדוש ברוך הוא עושה ניסים ונפלאות לבני אדם 24 שעות בתוך 24 שעות. והקדוש ברוך הוא לעולם לא יגיד לך, שכחת את המפתח על השולחן. הוא יחזיר אותך, אתה תזכר שהכיסא לא זז. והכיסא עולה על המדרגות. תזיז את הכיסא ליד השולחן, פתאום אתה את המפתחות. הוא בא לך בעקיפין איך להגיע למפתחות. בא לך בעקיפין, בלי שתרגיש משהו מתערב, איפה הכסף, איפה הארנק, איפה אתה הולך, בעקיפין. צריך אדם להקשיב ללב שלו ולהקשיב למחשבות שלו הנקיות, ידע איך להתנהל בעולם הזה. בורא עולם עוזר לנו 24 שעות הרבה יותר קשה מה שאנחנו חושבים. רק הוא לא רואים אותו ולא שומעים אותו ולא תדע שהוא עשה לך את זה. אתה תגיד מה תגיד בסופו של דבר, מקרה. בורא עולם, אתה מחפש את המפתחות, זה נמצאים על השולחן תחת מחברת. בורא עולם שם לך כיסא בצד, יומיים שלוש, לפני שעתיים, אתה אומר, מה הכיסא עומד בצד? נביא אותו לפינת אוכל. אתה מביא אותו לפינת אוכל, מסתכל פתאום המפתח, אתה יודע, המפתח מתחת המחברת. הוא לא אומר לך מחשבה, אדוני יהודי, המפתח נמצא מתחת לחוברת, מתחת למחברת. לא, אתה עושה פעולה כלשהי של כאילו עבדת על זה, התאמצת בשביל זה, כיסא להביא אותו לשולחן, אתה אומר, טוב, מה עושה עובד על השולחן? נשים אותו בספרייה, פתאום המפתח, כל הם מחפשים אותו, איזה ניסים. אז מה, אתה אומר, מקרה? לא כולם אומרים ככה, מקרה, ושמיים אותם במקרה עושים
מה אנחנו עושים ושום דבר לא מבין זה. כל היום זה ככה. אתה הולך לרופא שיניים, או רופא עיניים, או רופא אוזניים. מגיע שם התור, חכה לו חודש וחצי. אתה מגיע, הרופא חולה, הרופא ברח. יש עומס, הלך הביתה. חיכיתי חודש, ואתה מקרגר ומגרגר, תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שלא הגעתי אליו. כל עקבה לטובה, בלי ידיעתך, כל עקבה לטובה. אז אנחנו צריכים להבין שצריכים לדבק בקדוש ברוך הוא ישירות. גאולה עכשיו, משיח בדרך לצאת. להכין את עצמנו לא רק בגדים, גם בלבנו, גם במעשינו, גם במחשבתנו ודיבורנו ושמיעתנו וראייתנו. מילים חדשות, מה אכפת לכם? רק כאן מבינים מי אמר שזה מדברים נכון כולם. מה, כי אמר את זה מישהו שיקראו ככה וככה, אולי הוא לא יודע, אולי זה סתם זרק. לכו אחריו. לא, זה לא עברית נכונה. מי אמר לך? העיקר הלב לשמוע, לא העיקר הדיבורים, הברבורים. הלב מבין, זה העיקר שבעיקרים. אז אנחנו צריכים להבין שבורא עולם ברא אותנו מאש, מים ורוח ואדמה. וכשארבעה אלה ביחד אנחנו מקבצים אותם בלב אחד, יש אדם כוח עצום להפוך עולמות לטובה. לדבר עם בורא עולם ותן לו הכל. אבל כשאדם מזלזל בעוגה, לא עושה אותה, מה העוגה? ביקשו ממני העוגה, שכנים האלה, יום הולדת, מה זה? העוגה, שם בתנות, שם 3 ביצים עם הקליפות, שם ככה. מה יצא בסוף? לחם מעופש, במקום עוגה. תאכלו, העיקר למעלה עושים קרמים, זהו, ממש בפנים הכל עקום. כל פעם מרגישים איזה אבנים בתוך הזה, אבל לא חשוב, זה קליפות של שקידים. הולכים לרופא שיניים אחר כך. עושים כל דבר מכל הלב, לפעמים בחורה, אישה עושה לחם, איזה לחם טעים. היא עושה את הבצק מכל הלב, ומברכת על פרשת חלב, מכל הלב, נוטלת ידיים מכל הלב, עושה את זה מכל הלב, הכל מכל הלב, חשק ורצון מכל הלב. מה זה מכל הלב? כל האיברים, הנשמה, הרוח, האש, המים, העפר, כולם ביחד עושים את הפעולה הזאת. יוצא לחם גן עדן, לחם של בית המקדש, הכי טעים, הכי טוב שבעולם. יהיה לכם תיאבון עכשיו. והריח של הלחם הולך התנוע עד קילומטרים, כולם מריחים אותו. ואם היא עושה את זה, טובה, זה בעלי, זה השכנים, מגלגל את הבצק, עטבים, יוצא שם, מה יוצא שם? לא יוצא לחם בכלל, יוצא לחם, אבל לחם חולה, לחם בעייתי. חלה חולה. כל דבר עושים מכל הלב. שוטפים את הבית מכל הלב, לא אז נופלים. שוטפים את הבית מכל הלב, לא עצבנים, עצבנו אותי, זה נכנסו מפה עם בוץ. עזוב אותך מכל זה, נכנס לשטוף את הבית, תהיה שמח. מה עשו לפני זה? תשתוק, אל תגיד כלום. תקבל עזרת שמיים. כל מה שעושה האדם הזה בעולם, הכל יעשה את זה עם חשק ורצון ומכל הלב והנשמה. אז ככה מביאים גאולה לעולם, ככה מביא, יש גאולה, יש גאולה. ככה משיח נפתח, עושים הרבה מצווה, מצווה במלואה. אדם מניח תפילין, ישמח, קדוש ברוך הוא תודה רבה שיש יד ויד אחרת להניח תפילין, תפלל אליך. למה יד שמאל תפילין, למה לא יד ימין? יד ימין היא חזקה, יד החזקה היא חזקה יד ימין. יד שמאל היא חלשה מסית רחרה. אתה שם תפילין ביד, היד שמאל יד כמו ימין. אז אתה עם שני ידיים ימניות, יצר טוב אחד עובד עם הקדוש ברוך הוא בתפילה. זה העניין של התפילין, עוד הרבה דברים של התפילין. והמוח, במקום שיחשוב מחשבות רעות, לך תפילין, להוביל לך את המחשבות לקדוש ברוך הוא. אם לא יהיה לך תפילין בשחרית, היית חושב מחשבות מפה השם ישמור. היום עם תפילין אתה חושב מחשבות, אבל פחות מה שהשם ישמור. לא יודע מנחה וערבית, לא יודע מה השחרית. אז בורא עולם תתפללה בשתי ידיים ימניות. בגלל זה תפילין ביד שמאל. בשבת יש שבת הקדושה, יש נפש יתרה, רוח יתרה, נשמה יתרה, שבת קודש לעם ישראל ולקדוש ברוך הוא.
השבת היא מגינה על האדם, אז הוא שלם בשלימות. חלק מגאולה, חלק מגאולה. זה שבת. שבת, שאומרים שבת, זה אסור לדבר דברי חול בשבת. האדם שייכנס לשבת בלי דברי חול, בלי כעסים, בלי מתחים, נכנס נקי, לא מדבר דברי חול, לומד תורה, יושן, מטייל, לא משנה מה. שום דבר חול לא מדבר. לא עיתון ידיעות, ולא עיתון מעריב, ולא עיתון צ'כי. שום עיתון. ולא אייפונים ולא כלום, ולא חשמל, לא חשוב. כלום לא עושה. יש פלטה, מחמים, מחם, אוכל, בית הכנסת. כל השבת שמח ומאושר. נח המוח והגוף, אין שום דבר חול. מה אני חושב שבוע הבא, מלא חובות, הצ'ק הזה, הצ'ק ש... עזוב, תן לקדוש ברוך הוא תסמכו עליו, הקדוש ברוך הוא תסמכו עליי, תנו לי לעבוד. בורא עולם אומר לכם, תעזבו הכל עליי, שימו עליי, תפסיקו עם השבות שלכם. תלבו עליי, סמכו עליי. סמכו עליו, זה הולך ביושב באמת, אתם יודעים, זה לא סמך עליו, אתה גן עליו כל היום, אתה עושה מחליו. מקיים תעשות דיבור, סמכו עליו. הוא הביא את המחלה ויקח את המחלה. הוא הביא את המחלה כדי הוא מדבר איתך. כדי שתחזור בתשובה, בגלל זה לך מחלה, בשביל לך מחלה. מה, הוא לא יכול לקחת בן אדם בבוקר שלא יקומו חס ושלום? או באיזה מקום אחר? זו מחלה הזאת כדי שתחזור בתשובה. כדי שתדבק בקדוש ברוך הוא, לא תחפש כל מיני תומות למינינו, יעשו לך חישובים, יצילו אותך. תעזוב אותך בשטויות האלה. כל התומה וכל השדים והרוחות שלכם אליהם, שירפאו אותם ויעשו להם ריפויים. יש בורא עולם ישירות, דבר איתו, הוא אוהב את המחלה ויקח את המחלה. כל דבר. הרעיון לדבר איתו. לא לחפש כל מיני פטנטים, כל מיני טריקים, לך פה, תאכל פה, בוטנים, משקידים, תעזוב, דבר איתו. אם בורא עולם בנה את האדם בתוך הרחם מעין, אז הוא לא יכול לתקן אותך מעין. אתה לא תרגיש בנס, יש לך נס. בורא עולם לא מראה את הניסים שלו. רק אחרי שקורא הנס, אתה רואה אותו, אתה אומר, איזה מקרה. והכי מעניין, אחרי יומיים אתה שוכח זה הנס בכלל. אתה אומר, לא, זה סתם בדרך. זה הכי כואב בשמיים. שוכחים האדם פה היה בבוץ, פתאום מרים אותו בורא עולם, ולא מודה לבורא עולם, ולא שבח את הקדוש ברוך הוא, שירים אותו מהבוץ, כשנהיה לו כסף וישב ככה טוב, פתאום לא מכיר את הבעלים שלו. לא את בורא עולם ולא מי שיעזור לו בכלל. אז מה קורה בסוף? מושכים לו את השטיח תחת הרגליים. בסוף החברה הזאת פשטה רגל, זה פשטה רגל, זה פשטה רגל, וזה פשטה יד, וזה שם ככה, כי ההולכים עקום. גונבים, מרמים, לא נותנים מעשר לתורה ולגאולה ולמשיח ודברים טובים. נותנים את זה למקומות אחרים, שיש בהם פסול, זה כמו נותנים כסף במקומות, תקים בית הכנסת ברצועת עזה, מסגד. כמו שבאירופה, אם מישהו הקים בית הכנסת באירופה, הביאו כסף מישראל להקים בית הכנסת באירופה. פה אין בית הכנסת, יכולים להקים בית הכנסת באירופה, נדבות מישראל, תרומות מיהודים פה. איזה אומץ! ככה כן היו הולכים, איזה אומץ! בורא העולם צועק משנת 48, הוא הורס כל העולם, מביא שיטפונות, הרי געש, רוחות קשות, שערות, בניו יורק שם הכל השתתק להם, מהשלג, מהכל שהיהודים יברחו משם, עוד חיים באשליות, מכל מקומות בעולם, עושה דברים הכי קשים בעולם, כדי שהיהודים יבואו לישראל, כדי שיגיעו למדינת ישראל, והם חיים בזה אשליות. אירופה תחרב, אירופה היא תהיה אפר, אפריקה תתפרק, אסיה תהיה אפס, ארצות הברית, אמריקה הדרומית, המזרחית, הצפונית, ריק, הכל יהיה ריק שם. שמעתי את זה פעם בכל מקומות. הגשמים והשיטפונות והרגע שמביא הקדוש ברוך הוא בעולם והסכסוכים בעולם כולו, כדי שהיהודים יעזבו שם את המקום ויבואו לישראל. ואומרים מלמעלה שהקדוש ברוך הוא הולך להכפיל פי כמה וכמה את הנזקים ליהודים בארצות הברית, סכנת חיים,
זה לא כללה חס ושלום, זה שיזהרו, שומעים אותנו עכשיו ושמעו אחר כך, שיבואו למדינת ישראל. אין להם מה לעשות שם, גם לפני השואה היה ככה בדיוק. ההבדל שעכשיו יש 7 מיליארד אנשים ששונאים את היהודים. כל היהודים בעולם צריכים לעלות למדינת ישראל דחוף. כסף לא נותן חיים. אדם יעבוד בחקלאות ובלוקים להרים, ויעבוד באדמה, ויזיע, וינשק את האדמה ושמחת הקדוש ברוך הוא במדינת ישראל. אדם יכול להתרגל לכל מצב. באמריקה שהכל פינוקים, יבוא לישראל לעבוד בחקלאות, ייהנה מהחיים. הלב טוב, הדם טוב, הגוף טוב, נהנה לעבד את אדמת הקודש, ליישב בתים במדינת ישראל. להפסיקו לטוב חיי הכסף. הכסף בוגד באנשים. הכסף יקח אתכם לבור. להשקיע בישראל. קנו בית 1,000,000 שקל, 2 בתים 3, יקבלו 10,000 שקל השכרה. בישראל צריכים לקנות 4 בתים ב5 שנים כדי לקבל 10,000. תעזבו את החשבונות האלה. הברכה בידי הקדוש ברוך הוא נותן לך את הברכה. תעשה מעשר בדיוק, בלי יותר וכדי כלום. תעשה מעשים טובים, יהיה לך ברכת השם על העץ שאתה עושה, מה שאתה עושה, למשפחה, לבריאות, הכל טוב. אנשים עוקפים את הקדוש ברוך הוא, עושים כסף בחוץ לארץ. חבל להם, הפסידו הכל. רק מיליארדרים שמדברים עם אותו מדינה, אותו עיר, ישירות כסף, ישירות עובדים שם, להקים להם מפעלים ודברים כאלה, זה מותר. וכל הקטנים האלה, 2 מיליון, 3 מיליון, 5 מיליון, 10 מיליון, לא להשקיע שם. ילך הכסף, ילכו גם החיים שם. בצרפת מתקפלים כולם משם עכשיו. לא יישאר אף אחד, הולך להיות שם האלה שבאים מאפריקה ומעיראק ומסוריה וכל המקומות, הולכים לאכול את אירופה. שימשיך האיגוד האירופי והאיחוד האירופי והמחרימים למיניהם, להחרים את ישראל, לעשות ככה. זה סטרה אחלה, מי יחרים? את הקדוש ברוך הוא. יהיו עליהם רגל אחת, טבעה כל אירופה, אין אירופה. יאכלו אחד את השני עם כל אלה שבא באפריקה. יעשה להם בורא עולם הרס בכל אירופה. טורקיה הורגים אחד את השני, בלגן בלי סוף. סוריה תמשיך להיהרס ולהתפרק. חזבאללה נסראללה ימשיך להיהרס ולהיהרס. וירדן גם עומדתי לפיצוצים קשים, גם תתפרק ותיהרס. וגם איראן יבוא הזמן שלה, שכתב, אמר לו כמה פעמים שמעביר בעקיפין עוזר את חזבאללה, לפני חודשיים, 3, 4 כתבנו את זה. כל הפטנטים האלה, איראן מול ישראל, לא יכולה ישירות. צה"ל, צבא הגנה לישראל, הוא הכי טוב בעולם. וצריכים כל הבני אדם היהודים בישראל לברך את כל צבא הגנה לישראל כל הזמן, שמגינים על אדמת הקודש ועל היהודים שהם ישנים וחיים ואוכלים ולומדים תורה ועובדים. מצרים תהיה כמו סוריה. אם איך קוראים לו, אם סיסי, ששומעים אותנו, מי שיודע, יראה ביוטיוב ששומעים ורואים, לא מחדש כלום פה. גם עכשיו הוא ישמע אותנו עכשיו, קחו את הקלטה היום, ישימו אותו במצרים גם. סיסי שהוא מנסה של מצרים הוא הכי טוב בשבילהם. אבל יש שם דאעש והחמאס והמוסלמים הקיצוניים רוצים להפיל את המשטר של סיסי. ולהפיל אותו, לעשות אותו פרימיטיבי. ומי רוצה להפיל אותם? זה דאעש והחמאס שנמצאים במדבר סיני. ואם סיסי יהיה לו חוכמה בינה ודעת להבין ולשמוע אותנו עכשיו, שומע אותנו, שיחסל את כל מדבר סיני, את כל דאעש וחמאס, ינקה את הכל. אז מצרים אין לה סיכוי גדול להישאר לשרוד. אם הוא לא יעשה את זה, מצרים תהיה כמו סוריה. ולמה מודיעים את זה משמיים עכשיו? כי מצרים יש לה זכויות כמו איראן במגילת אסתר, מצרים יש זכויות מול מדינת ישראל בזמן משה רבנו ובזמן בני ישראל. הזכויות האלה יכולים להיגמר. ואם הוא לא יעשה את זה מה שדיברנו עכשיו, שהוא צריך לחסל את כל מדבר סיני, לגמור את הכל שם, לא יעשה, מצרים תעלה בלהבות.
זה על מצרים. שיטפונות הרגש באמריקה יקבלו סופות קשות ביותר של רוחות ושלגים ורוחות קשות והרבה רעידות אדמה מאמריקה הצפונית הדרומית. גם בקנדה שהייתה מדינה שאוהבת את ישראל, ניתן נגד ישראל, התהפכה. הרבה מקומות בעולם מתהפכים מול ישראל. זה לא שהם מתהפכים כדי לתקן אותם. מה עושים העולם? שר החוץ אשם, הממשלה אשמה, אנשים אשמים, כולם אשמים. אבל בורא העולם עשה להם שנאה שיזרקו אתכם מבתיכם שתבואו לישראל. בורא העולם עשה למצרים שנאה ששונאים את בנות ישראל במצרים. בורא העולם הכניס שנאה למצרים שישנאו את בנות ישראל שהיו במצרים, שלא יתעסקו איתם ולא יתבוללות ולא ירסו את בנות ישראל הכשרות והטהורות. זה עשה במצרים, שנאו אותם. המצרים שנאו את בנות ישראל ואת היהודים בני ישראל שהיו במצרים. גם עכשיו אותו גאולה, אותו דבר. מצרים זה כל העולם, ובורא העולם עושה אנטישמיות קשה בעולם כולו שיגרשו את היהודים. שיבואו לישראל דחוף, חבל החיים שלהם, לא יעזור להם כלום. שיבוא הדין בום מכה, לא יעזור להם לא מטוס, לא כסף, לא אונייה, לא כלום. אדם יכול להגיש כסף ואומר לך העולם, פתאום מדינה ערירי מרות, אין לו שקל לנשום לאכול. על ככה גם יפול ככה. אז זה הקדוש ברוך הוא מזהיר חזק. בצרפת היהודים מתחילים להתקפל בהמוניהם לישראל. כי הסבות שלהם והסבתות שלהם ממרוקו ותוניס היו גדולי עולם בתורה וגדולי עולם בקדושה, צדיקים גדולים. עד היום הזה בשמיים עוצרים את הקדוש ברוך הוא מאשר מלהביא לשטוף את כל צרפת לקבור אותם. הם עוצרים, אבל יש גבול למעצור שלהם, הקדוש הוא קובע בסוף, הוא על הכל. אז עוד יום פה, עוד שבוע פה, עוד יומיים פה, עוד זה פה, בסדר. גם באנגליה, גם בכל מקום באירופה, הבריחו יהודים כולם, טורקיה מתה, אין טורקיה. טורקיה, רדואן, דאעש מנהל את רדואן ואת ילדיו. דאעש מנהל, מכוון את רדואן. סגור, זהו, לא לחשוב משהו אחר. סין תיפול. למה? כי היהודים לקחו את המפעלים שלהם מישראל לסין ולירדן. למה? לעשות כסף. ומה היהודים המסכנים שלהם עבודה? לא, אני עושה כסף. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם תזדקקו לנדבות, לא יהיה לכם. אז זה יגמור הכל סין, סין תיהרס, סין בעצמה מזייפת את עצמה, סין תיהרס, כי היא רוצה לקחת לקנות עוד דברים מישראל, סין תיפול ותתרסק, כל העולם יתרסק אחריה, אירופה וישראל פורחת, ט"ו בשבט, פרחים יפים, כלניות שלא היו מעולם, העצים פורחים, פרחים, חג לאילנות, חג לפרחים, חג לפירות, ט"ו בשבט הגיע, יום ראשון, אני לא זמר. צריכים אנשים, תראה איזה יופי בישראל, גשם יפה, בא יומיים שלוש, הולך, שבוע הבא יבוא עוד גשם, יבוא ממוצאי שבת, תתחיל כל מקומות, לא יפריע, מזג האוויר יפה, אוויר טוב, אנשים מעם ישראל סובלים מסוים בסדר, משיח גאולה, הכל בסדר, עם ישראל. אז ט"ו בשבט, זה ט"ו בשבט, יהיה אומרים, יהיה עלייה גדולה מאוד של הגאולה ושל העניין של המשיח. יהיה תרומות חזקה מאוד. יהיה ט"ו בשבט זה שיבוא עלינו לברכה. אז רואים העצים פורחים, כלניות ופרחים. למה מביאים פרחים לאנשים? מביאים פרחים, פרחים זה חי, מחיה, גודל, פרחים, חיים, תן לו חיים. והביאו לו שוקולד, שוקולד, מרץ. הביאו לו לחמניה, למה פרחים? לחמניה מתייבשת,
פרחים עולה כל פעם פרחים גודלים. פרחים, בשמיים גם פרחים, יש רוחניות. אז העצים פורחים, הכל פורח, גם בים פורחים פרחים, גם בכל מקום פורחים, בכל מקום אומרים, מה רבו מעשיך השם. הזמן, העונה, הזמן הזה, מה רבו מעשיך השם. מה רבו מעשיך השם. תינוק, בבטן אין כלום, פתאום תינוק. מאין עושה עולמות? מאין בורא עולמות? מאין בורא עוד כוכבים? מאין בורא את עם ישראל? מאין? ועם ישראל הכי קטן בעולם. והכי טוב בעולם, והכי חזק בעולם, והכי בריא בעולם, והכי רוחני בעולם, והכי דבוק לקדוש ברוך הוא בעולם. הקדוש ברוך הוא מהר סיני הכי נמוך מכל הערים. בורא עולם מחפש את הענווה, והם חושבים אנשים, אם זהו הר קטן אז הוא לא חזק, הפוך. המקום הקטן הוא הכי חזק בעולם. כי אנשים חיים בחומר, בלכלוך, בזוהמת הנחש בתוך המוח שלהם. אדם יש לו בית, או עושה דברים גדולים, פינת אוכל בשביל 200 איש, או עושה דברים יקרים. לא, בשביל יחיה טוב בבית. אחרי שעתיים אתה רואה את החום מתרגל אליו ושוכח אותו. אבל האורחים שיבואו, איזה סופה, נהנה. איזה מכינת אוכל, נהנה, שמחים, בעל הבית וישב. ועשו חובות של 20 שנה הלוואה מהבנק דיסינג, והעיקר כולם מסתכלים, איזה ספה יפה, כל הכבוד, מכינת אוכל, כמה אתה? 20, 30, איזה עשירים אתם. מי אמר שמי שעשיר צריך לצמוח שהוא עשיר? אולי זה יעצו שהוא עשיר. מי אמר שיגיד לאדם כסף, או בתים, או זה, אז למה ההילולה הזאת? למה להעליל אותו? למה הם שואלים? אני לא שואל. למה? מה, הוא יעלה עם הכסף לשמיים? שם הוא חוסך חסכונות שיעלה שם לשמיים, יקח לו מקום טוב. אז מה שקורה, וזה נסיים, מה שקורה בעולם עכשיו, ימשיכו השיטפונות חזק מאוד, הרי געש, אש, שריפות, בניינים יהרסו, צונאמי, כל סוגי צונאמי למיניהם, סיבוכים בכל מדינה ומדינה, כל ראשי הממשלות באירופה השתגעו, האיחוד האירופי, האיגוד האירופי, המחמירים למיניהם, השתגעו, התבולבלו, התבוללו, התמוטטו, יפלו, בורא העולם יעשה להם, יהרוס את כל אירופה, כי הם נגד מדינת ישראל. כל מדינה בארץ שהם נגד מדינת ישראל, בורא העולם יהרוס אותה כליל. זה מוקלט, ורואים כל יום, דיברנו על זה כבר שנים, וחוזרים עליהם דברים בשינויים, כל מיני שינויים של כל הזמן והזמן שלו. אז בורא העולם מוציא את היהודים ממצרים כדי להביא אותם למדינת ישראל. הוא לא יוצא ממצרים כדי לטייל איתם במדבר. וכי הם לא שמעו לו, לא רוצה לבוא לישראל, קבר אותם במדבר. והמדבר זה כל העולם. וישראל זה ישראל. יצא דור חדש שהגיע לישראל. והדור הישן נגבר במדבר. נגבר בכל העולם. אותו תקופה של אותו זמן, כמו עכשיו, אותו הדבר. פרעה הקריב את בני ישראל לאבינו שבשמיים. יצאו ממצרים אחרי 10 מכות, ו10 מכות, ו10 מכות, 1000 מכות קיבלו המצרים תוך 10 מכות האלה. בני ישראל ראו בעיניים את ניסים, יצאו, פוחדים, בזבזו, לא, בעיה. 3 ימים הולכים. אך בא הקדוש ברוך הוא חיזק את לב פרעה, יצאו מהעלם של מכת בכורות, ורודפים אחריהם, כל הצבא המצרים רודף אחריהם מרכבות, חיילים, להחזיר אותם למצרים. הקשה את ליבם של פרעה וחייליו, והקשה את ליבם של הסוסים והסוסות וכל הבעלי החיים שהיו איתם. ומגיעים מבני ישראל קרוב, ענן לפניהם, ענן אחריהם. בני ישראל רואים אותם, והמצרים לא רואים אותם. זה כמו זכוכית, אתה רואה את האנשים, לא רואים אותך. זה בדיוק היה ככה. תקשיבו טוב.
מגיעים עד לים סוף, הים, דיברנו על זה כמה פעמים, גועש 4-5 מטר גובה, גועש, מגיע לחוף, יורד. ממרחקים בא גלים כמו צונאמי, לפני החוף יורד. לא לפני החוף, לפניהם, הם עמדו בחוף. אין איפה ללכת. הים סגר עליהם, מצרים סגרו עליהם, אין ללכת. והם מסודרים, שלשות, כמו בצבא, 12 שבטים, כל אחד בדגל שלו, דגל. מסודרים יפה, כל אחד בשבט שלו. והמצרים דוהרים במקום. דוהרים, כמו סרט נע, דיברנו על זה. ובני ישראל רואים אותם אחריהם, צועקים לקדוש ברוך הוא, הים לפניהם צועקים. נכנסו למצב של לחץ מכל הכיוונים, לא אמרו, הקדוש ברוך הוא תעזור לנו. מה עושה האדם, כל אדם בעולם, גם בעלי חיים, מסתכל בשמיים. צועקים לבורא העולם, צועקים וזועקים לקדוש ברוך הוא, שפרעה קירב אותם לקדוש ברוך הוא עשו תשובה אמיתית. שיצאו ב10 מכות, לא עשו תשובה אמיתית. אחרי שהיו במצרים פה לחצו, והים לחץ מפה, עשו תשובה אמיתית. זעקו לבורא עולם, בורא עולם חזק בכל הצעקות של הלב. זאת אומרת, מה הצעקה הזאת? הלב, האדמה בגוף האדם, הרוח בגוף האדם, האש בגוף האדם, והמים בגוף האדם, ארבעתם היו מלוכדים וצעקו אליו. נפתחו לקי שמיים, ובורא עולם האמינו בו, עשו הכל. האמונה בבורא עולם זה הכל. האמונה בקדוש ברוך הוא זה כל טוב, אין מעל זה בכלום או בהרבה. אמונה בקדוש ברוך הוא, לומדים תורה ומתפללים ומתקנים את המידות, כל זה כדי שנגיע למצב אמונה בקדוש ברוך הוא. ואמונה בקדוש ברוך הוא זה אין מרמורים, אין קטרוגים, אין כללות, אין גידופים, אין סטיות, אין לכלוכים. עושים רצון השם, מקיימים את 10 הדיברות, זה אמונה בקדוש ברוך הוא. ושמקיים אותם, לא ממרמר ולא מתלונן. שמח בחלקו ושמח ביסורים שהוא עובר אותם, תודה רבה הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מאמין בקדוש ברוך הוא. כי תדע הכל ממנו והוא כלום. אז בורא, משה רבנו כשבא למצרים, מכניס לעם ישראל את האמונה. לא למד אותם גמרא או בראשית, אמונה. אז האמינו בהשם משה עבדו. לא רואים אותו הקדוש ברוך הוא, לא שומעים אותו, לא כלום, עושה כל היום עושה עבודה של עם ישראל. צריך להאמין בו ולא רואים אותו. מאמינים בו ולא שומעים אותו. אנחנו עומדים פה, מאמינים בזה מהקדוש ברוך הוא. בואו נתפלל מהקדוש ברוך הוא. הולכים לאכול מהקדוש ברוך הוא. העבודה מהקדוש ברוך הוא, פרנסה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים השתדלות שלנו. אז הם מגיעים לים, והים נפתח ל12 שבילים, ומשה צועק לקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, מה אתה צועק אליי? תקה את המים, תפתח הכל, צריך מהחומר לחבר שמיים בארץ. יש תפילין פה ביד, לחבר שמיים בארץ. תפילין ביד, צריך לברך עליו, ברכה מחבר שמיים בארץ. תפילין בלי ברכה, לא חיבת השמיים, כאילו אין תפילין. ברכת על התפילין, חיבת השמיים בארץ. רוחנים, חבר שמיים. ברכת על תפוח, חיבת השמיים בארץ. כל דבר. ששמעת שבת, חיברת השמיים וכדור הארץ, מדינת ישראל מהקדוש ברוך הוא, בשלימות. זה שמעת שבת, שמיעת שבת. אז נפתחים השבילים, 12 שבילים. בני ישראל אחרי שצעקו עד אין סוף, המים הלכו אחורה, ותפתחו המים, הלכו אחורה. בורא עולם עשה יבשה על הים. הקירות בין שבט לשבט היה זכוכית שרואים אחד את השני, מקרח. רואים זה את זה מצד לצד. והולכים כולם בנחת בשקט, הולכים ישר. הולכים ישר מהחוף הים שהיה ישר עד לחוף השני ישר, שם להם יבשה הקדוש ברוך הוא. אחרי שבאו המצרים, שעם ישראל עלו עד למעלה, והסתובבו עם הפנים לכיוון המצרים, לאותם, בלי בעלה, בלי פניקה. בורא עולם נתן למצרים להיכנס בפנים, אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? את היבשה שעשה, את הדרך שעשה, לקח אותם משם. המים נשארו, 12 שבילים נשארו, אבל את האדמה ישרה לקח.
מה נשאר למצרים? לרדת ואחר לעלות. הם ירדו, כולם צללו לכיוון המים, לכיוון הבוץ באדמה. ישר לבוץ צללו 100 מטר בפנים, 50 מטר בפנים, לעומק של האדמה. לא שהם רצו פשוט נפלו כמו זה, בגלל האדמה נתמודדת, המים באו, לא. בני ישראל הלכו ישר, ואחרי שהם הלכו הקדושים, בני ישראל הקדושים ישר, האדמה קדושה, ואסור שהמצרים יעלו עליהם, עשה בורא עולם לקח את כל 12 שבילים אליו. והמים נשארו אותו דבר שבילים, עד הקרקעית. כשירדו, צללו. לא שהם צללו מהמים למעלה, צללו ישר, ירדו למעמקים המים בדרך שהייתה. הלכו עם הדרך, רצו עד הסוף. חשבו, ירדו ויעלו בחזרה. אבל בני ישראל הלכו, זקופים, יד רמה, עוברים את היבשה ישר, כביש אדמה לבן, חומה מצבבה מים 3 מטר גובה מפה למפה, ועוברים. יכול לעשות הכל היה יכול לעשות בלי שבילים, כל אדמה, או שביל אחד רחב, לא. זה הניסים היפים. השאיר את הקורות ביניהם מים, קירות של מים כמו קרע, ועברו על האדמה יפה, לבנה טובה, יבשה, והלכו בישר. מה היה עמוד הענן והאש, מה היו עושים? מדבר סיני לבו גבעות והרים, והם מיישר להם את הדרך, הם הולכים תמיד ישר. אין עלייה ואין ירידה. הענן יישר את הדרך לפניהם. אז גם הים, הענן, הקדוש ברוך הוא יישר להם את הדרך, שתהיה דרך ישרה. אחרי שבאו המצרים להיכנס, בורם לקח את כל הדרך, לקח אליו. והם הלכו בטבע, יורדים, צוללים למעמקים, הגיעו, נפלו בצולותיהם כולם, ואחר המים נסגר. כשהמים ראה שהיהודים הקדושים, בני ישראל הטהורים והקדושים, חלפו, עברו את המים, אך באו התומה של מצרים, מה תומה פה, תהרוג אותם, חסל. חסלו אותם. המים תל לעבור, חזר לאיתנו. גם משה עשה ככה מטה בחזרה. זה בסדר, לא קרה כלום. אבל המים בעצמם היו עצבנים, מה התומה הזאת באה ללכת עם הקדושים האלה? לקח את כולם, משל פרעה. יהיה שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה לוי אלישע. וברך וישמור וינצור ויעזוב ורומם ויגדל ויצליח, נעשה מעל הכבוד. כל צבא ההגנה לישראל, ושוטרי ישראל, משמר הגבול, והשב"כ והמוסד, וכל אלה שנמצאים בחוץ לארץ, שליחות מדינת ישראל. אנא ריבונו שלם תגן ושמור עליהם, שיהיו ערניים, ויהיו מפוקחים וערניים, ולא ימנו לאף אחד, כל אדם יכבדו וחשדהו. לחשוד באנשים כל הזמן, ומוגנים ושמורים. וכל היהודים שגרים בחוץ לארץ, אנא עמכם תברחו משם כל עוד נשמתכם, רוחכם בם, תמכרו את הבתים, תמכרו הכל, לכו תעופו משם. תעופו מחוץ לארץ לבוא לישראל. המקום הכי מוגן בעולם והקדוש, ברוך הוא נמצא בישראל, זה מדינת ישראל. אף אחד בעולם לא יכול לנגוע בשערה מיהודי בעם ישראל. מחוץ לארץ לא יכולים, לא גויים פה. משיח בזמן הקרוב ממליך אותו בורא עולם, וכל הערבים פה יעופו מפה כולם. כל המדינות בעולם יודעים שמשיח עובד ופועל, וכתבו את זה בעיתונים בשבוע, ומדברים על זה בעולם, כל מדינות הערב והעולם כולו, ומשיח בישראל מגן על מדינת ישראל ועושה את כל המלחמות בעולם כולו. כולם יודעים את זה. והיהודים כשעורף רוצים להיות בעיניים. אז בורא עולם יביאו אותם שיעשו נעשה ונשמע, לא יראו בעיניים, אבל יעשו איך שאמרו נעשה ונשמע, יאמינו בורא עולם ולא ימות. אין מה לעשות, ככה רוצה הקדוש בו. וכל הקהל הקדוש בבית למים, שלהם ברכה והצלחה, בריאות טובה, חיים טובים, והתמלאו כל בקשותיכם, רפואה שלמה, בריאות טובה, חיים טובים. וכל מי שרואה את השידור חי וראה אחר כך ורואה עכשיו, שיהיה לו רפואה שלמה, בריאות טובה, חיים טובים, לו ולכל המשפחה, ופרנסה טובה, וחיים טובים, וחיים לעולמים, ותחזקות ביד שמיים. וכל מדינת ישראל, ארץ הקודש, היהודים בישראל, שביניהם אהבת חינם, ושלום ביניהם, ורחמו זה על זה, ויעשו חסדים,
ותרומות ומעשרות וצדקות ונתינה וחסד ושמחה. דיברנו על זה שבוע שעבר. נתינה, חסד, שמחה. זה שלי להיות נחש. הנחש אותיות משיח. משיח בא להרוג את הנחש. זה לא סכינים. זה בא לבטל את הטומאה בין העולם, משיח. זה לא ארמונות ולא דמיונות. הנחש הרס את האדם בחווה, משיח בא להרוס את הנחש ולתקן את העולם לקדמותו, לתיקון העולם. אז שיש נתינה מהלב, ויש חסד מהלב, ושמחה מהלב, זה נותן כוח ומקרב את המלאכת מלך המשיח. שמחה זה שאדם עובר ייסורים, עובר מה שעובר, שמח, תודה רבה הקדוש ברוך הוא. זה קשה לעשות, אבל זה מביא גאולה לעולם, מביא משיח לעולם. ונתינה נותן עוזר, וחסד כללית בגוף, בכסף, מה שיכול לשמח, אז דברים זה חסד. כל הדברים הטובים האלה מקרבים את המלאכת מלך המשיח. בט"ו שבט יהיה עלייה גדולה מאוד, יהיה עלייה של יהודים העולם יבואו כן בכמות הדירות, נפתח השערים, נפתחו. אבל יהיה עלייה גדולה מאוד בעניין של הגאולה, בעניין של המשיח יעלה רף גדול מאוד, המון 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 גבוה. ויגאולה ברחמים, ובורא העולם בזמן הקרוב, נמלך מלך המשיח ברחמים. אמן. וכל הגויים סביבנו, לבנון, נסראללה, חזבאללה, סוריה, טורקיה, ירדן, עיראק, ערב הסעודית, תימן, איראן ומצרים, ברצועת עזה, ומדבר סיני, וכל הערבים שנגדנו בארץ, וכל הגויים מסביב מדינות, אנא ריבונו של עולם, שחרבם תבוא בליבם, וקשתותם תשברנה, מנהיגיהם יהרגו את מנהיגיהם, ועמם יהרגו את מנהיגיהם, מנהיגיהם יהרגו את עמם, וסבכו עם עצמם, ואז יתעלו מן העולם, ככה יהיה להם בדיוק. ברצועת עזה, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, החמאס והדעשים אוכלים זה את זה, עוד מעט יהרגו זה את זה, שריפות ותליות ושחיטות, ויהיה להם בשפע. ככה יהיה בדיוק. זה חרבם תבוא בליבם. זה כשרותם תשברנה. מנהיגיהם יהרגו את עמם, זה מנהיגיהם יהרגו את מנהיגיהם הערב של החמאס. אבו מאזן קם לתחייה. יהודים יקרים, דיברתי עם ראש הממשלה, לא רוצה לדבר איתי. תבדוק אם אתה באמת בן אדם או אתה משהו אחר. קם לתחייה, פחד שיהרגו אותו עכשיו, אין לו כלום, החמאס לקח את השלטון ודאעש הגיע לרצועת עזה ולעשות להם סדר, יאכלו אחד את השני, רצועת עזה תיהרס, והבורות שעושים, המחפרות, המנהרות, יבוא להם גשם שבוע הבא בעזרת השם, יומיים, גשם חזק ביותר, שימלא את כל המנהרות מים. מה רבו מעשיך השם, תודה רבה הקדוש ברוך הוא על כל הטוב שאתה עושה לעם ישראל לילדיך הקדוש ברוך הוא. אמן. מה יותר טוב מזה יש? מה רוצים אנשים? כסף, יהיה כסף. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך וחונק עשה אדוני פניו אליך שימו שלום. ושמו את שמי בני ישראל, אלה יברכם אדוני זה עמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. בחדותי לקראת כלה, פני שבת מקבלה, פני שבת מקבלה. בחדותי לקראת כלה, פני שבת מקבלה, פני שבת מקבלה. השבת שנתת לי, כל העושר הגדול שלי. מעדנים ותפלוקים בשירה של מלאכים, בשירה של מלאכים. מעדנים ותפלוקים בשירה של מלאכים, בשירה של מלאכים. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המלוכה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המלוכה. השם אחד ושמו אחד לשם ולתהילה. השם אחד ושמו אחד לשם ולתהילה.
הגדול שלי. מעדנים ותפנוקים בשירה של מלאכים, בשירה של מלאכים. מעדנים ותפנוקים בשירה של מלאכים, בשירה של מלאכים. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. ראש מקדם לסוף, הסוף מעשה במחשבה תחילה. ראש מקדם לסוף, הסוף מעשה במחשבה תחילה. שבת נקבלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, פני שבת נקבלה.